שלום, שמי זיווה טופר, מטופר חברה לייעוץ אישי למשכנתאות. בסרטון זה נדבר על הטיפ השלישי שלנו, ריבית משתנה צמודת מדד. ברמת העיקרון, ריבית משתנה צמודת מדד מתנהלת כמו ריבית קבועה צמודת מדד. ההבדל היחיד ביניהם שבריבית משתנה יש תחנות יציאה. כלומר, כל תקופה ניתן לפרוע את ההלוואה, להפקיד כספים ולמחזר ללא קנסות. התחנות האלה, נקודות היציאה, נקבעות מראש. יש כמה מסלולים, כל שנה, כל שנתיים, כל 5, כל 10 וכן הלאה. היתרונות בהלוואות האלה, שבניגוד לריבית קבועה צמודת מדד, שבה יש קנסות, עמלות פירעון מוקדם, פה בנקודת יציאה אין עמלות. אין קנסות, תוכלו למחזר, להפקיד כסף, לסגור את ההלוואה, ללא תשלום נוסף. הבעיה העיקרית פה שהריבית נקבעת לתקופה עד הנקודת יציאה. כלומר, אם לקחנו הלוואה לכל 5 שנים, עוד 5 שנים כשנוכל להפקיד כספים או לסגור את ההלוואה, גם אז תשתנה הריבית. במידה ונותר סכום מסוים בהלוואה שאיתו אנחנו רוצים להמשיך לתחנה הבאה, אז הריבית תשתנה. לא ניתן לדעת מראש מה תהיה הריבית. היא נקבעת בהתאם לריבית של המשק באותה תקופה. גם הבנקים לא יכולים להתחייב. ופה נוצרת הבעיה העיקרית. אני קוראת למסלול הזה מלכודת דבש, מכיוון שהבנק מפתה אתכם עם ריביות נמוכות עד התחנה הבאה, ואז הוא לא יודע. בדרך כלל, אם הריבית נמוכה, כלומר רוב הסיכויים שבנקודה הבאה היא תהיה גבוהה. המסלול הזה מתאים כשהריבית במשק היא גבוהה. אתם חייבים לקחת משכנתה, מצד שני אתם לא רוצים להתקבע או להתחייב לריבית גבוהה, אז לוקחים ריבית משתנה עם תחנת יציאה של כל 2, כל 3, וברגע שהריביות יורדות, תוכלו לעבור למסלול אחר, ללא עמלות וללא קנסות. אני לא רואה שום סיבה אחרת להשתמש במסלול הזה, אך במידה ואתם כן רוצים לקחת אותו, לא יותר מ-30%. אני מאוד מקווה שעזרתי לכם ותצטרפו אלינו בטיפים הבאים. שיהיה לכם יום טוב.